לא, רק במבה. רק במבה. וספרייט וכל הם ביחד? ספרייט, כן. אבל יביאו לנו בקבוקים. אין לי מושג. וואו. יופי. אתה הייתי שם? אני לא הייתי שם, אבל חברה שלי עובדת שם, היא סיפרה לי. וואו. אבל זה ישמע מדליק מאוד, אני לא יודעת, היא רוצה הם היו תאומים הגדולים? אחד גדול, אחד תאום.